התקשרתם אליי, למיקי, לג'וני, ועכשיו אנחנו הולכים, לפני שאני הולכת להכיר לכם את מקסים, תישארו במתח, ואנחנו הולכים לשוניה, שהגיעה הישר מדרום אמריקה לחיפה. אנחנו נמצאים עכשיו בעליית הגג הקסומה של אלה שוניה. שלום אלה. שלום וברכה. מקום מאוד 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 יפה, חמוד כזה, עם כל מיני פיצ'פקס כאלה. נכון. מה בעצם את עושה פה? אני שמאנית, עצר לשמאנים. אני עושה ריפוי רוחני. השמן הוא גם כן חוזה עתידות, חוזה גורלות. השמן או השמאנית הם אנשים שיכולים ללכת לרמות אחרות, למציאות אחרות, להביא משם רפואה, תרופה, עזרה. אנחנו צריכים להתייחס מאוד בכבוד למעמד הזה. אנחנו עובדים פה עם ישויות, עם אנרגיות מאוד מאוד עדינות. מה זאת אומרת ישויות? כל שמן עובד עם הרוחות העוזרות שלו. יש לנו רוחות פה? לי. אנחנו נעשה פה טקס שכל השמחה וכל איך שאני רואה, איך שאני מתחברת אלייך, תהיה גם פנימית. כאילו אני עצובה מבפנים ואני צריכה להיות גם שמחה מבפנים. נכון, נכון. הייתי בזמן האחרון אצל שמן פרואני, דון פרנסיסקו. אצלו למדתי המון דברים, זה מפאצ'ו. המפאצ'ו זה פותח לנו את הדרך. זה בטוח? זה לא גרס? לא, זה לא גרס. אני נגד סמים. זה טבק פרואני. הוא מנקה לנו את המרחב מפני ישויות שאני לא רוצה לעבוד איתם עכשיו במעמד הזה. עכשיו אנחנו נעשה למדיציל ולפרפומרו. ומה זה עושה? זה פותח לנו את הגופים האנרגטיים, שהיתר, הטיפול שאנחנו עושים יוכל לפעול ביתר יעילות. עכשיו אני אטפל בך באוברטונס, שזה דרך הגרון שלי, שלמדתי את זה במציאות אחרת, דרך... ואל תשמעי את האוברטונס דרך האוזניים, אלא דרך האוזניים הפנימיות ודרך הנשמה. תירגעי. הנדי, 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 הנדי. רנדי, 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 רנדי. רנדי, רנדי, מה זה רנדי? רנדי, לפתוח את הדרך. את הדרך הרוחנית. הנדי, הנדי, טיטו. זה אומר לרפא את יהודית, במובן הרוחני, וגם הגופני. הם ידועים גם מזמן התנ"ך, בעלי כוח רפואה מאוד גדול, כך גם מיני קטורת. רנדי, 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 רנדי. אנחנו נסיים את הטקס עם המפאצ'ו, כן? כפי שפתחנו את הדרך, אנחנו עכשיו נסגור אותה, כן? כי אנחנו לא רוצים שהיא תהיה פתוחה. למה? משום שאנחנו לא ניקח איתנו לחיי היום-יום את הרוחות. לא רק את הרוחות, אלא את המציאות השונות. עדיף שהם יהיו במקום שלהם ואנחנו במקום שלנו. אני מאוד מאוד נהניתי.